כולם, היום אני הולך למלא את תשמע, אני אגיד לך את האמת. אם זה זה זה, ואם זה לא זה, זה לא זה. היי כולם, היום אני הולך למלא ככה זה. את כל הפופית אבל כשזה זה, בשוקולד. אז היום מהרגע הראשון אני ידעתי זה חיבור לפנתיאון, כן. נפגשנו במכון, אני באמצע סט, אתה משקיף בהליכון. מי יתחיל? הוא עשה תרגיל, ואז עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד קאט דברים חדש. מכין לי לאכול ובו חיים, אתה לא השף הכי גדול. איך אני שרופה עליך שאתה תמיד שורף הכל. לב שלי, איך הלב שלי הוא מבסוט שהבאתי אותך. אם זה חלום